איתו, פשוט התאהבה בתינוק שבמראה. זה תינוק מקסים, בטח שהיא תאהב אותו. אפשר לספר לו סיפורים, לדבר איתו, להתנשק איתו במראה. אנחנו עכשיו ברגע אינטימי. את צודקת. מה, את לא רוצה שנצלם? את רוצה להיות רק עם החברה החדשה שלך במראה? נוני, את יכולה להתעלם מהמצלמה. המצלמה לא כאן. טוב, ביי ביי מצלמה.